שלום חמידה. קיבי, זה המטאטא החדש, זה המאליבו V12 טווין טורבו. זה החדש, יש לך שם מפתח, זה חדש. שאני עם סוויץ', מפתח על הכיסא. אוקיי, מכניס, כן, זה התנעה כמו באוטו, מסובב. מנוע V12, 623 כוח סוס. זה לא סופרצ'אט, זה טווין טורבו. לא להגזים, תהי, עוד פעם, תני לו. לא, עוד פעם. תקשיבי, תלחצי על האף קומפרשן. יש לך שם, תפתחי. יש לך בצד שמאל, זה, קיק. תפתחי, קודם כל זה. תבדקי את המטאטא מאחורה, תראי שהכל בסדר. פיקס, יובי. תן לה ותני לו עם הקיק, תפתחי את הסוויץ' רק. את הסוויץ', והבא, תני לו עם הקיק סטארט. מנוע חדש, תני לו, אל תזכי. איי איי איי